פרק י. זבובי מוות יבאיש יביע שמן רוקח, יקר מחוכמה מכבוד, שכלות מעט. לב חכם לימינו, ולב כסיל לשמאלו. וגם בדרך כששחל, הולך ליבו חסר, ואמר לכל שחל הוא. אם רוח המושל תעלה עליך, מקומך אל תנח, כי מרפא ימניח חטאים גדולים. יש רעה ראיתי תחת השמש, כשגגה שיוצא מלפני השליט. ניתן השכל במרומים רבים, ועשירים בשפל ישבו. ראיתי עבדים על סוסים, ושרים הולכים כעבדים על הארץ. חופר גומץ בו ייפול, ופורץ גדר ישכנו נחש. מסיע אבנים יעצב בהם, בוקע עצים יסכן בם. אם כהה הברזל והוא לא פנים קלקל, וחיילים יגבר, ויתרון הכשר חוכמה. אם ישוך הנחש בלא לחש, ואין יתרון לבעל הלשון. דברי פי חכם חן, ושפתות כסיל תבלענו. תחילת דברי פיהו שכלות, ואחרית פיהו הוללות רעה. והשכל ירבה דברים, לא ידע האדם מה שיהיה, ואשר יהיה מאחריו, מי יגיד לו? עמל הכסילים תיגענו, אשר לא ידע ללכת אל עיר. אילך ארץ שמלכך נער, ושרייך בבוקר יאכלו. אשרך ארץ שמלכך בן חורים, ושרייך בעת יאכלו, בגבורה ולא ושתי. בעצלתיים ימח המקרה, ובשפלות ידיים ידלוף הבית. לשחוק עושים לחם, ויין ישמח חיים, והכסף יענה את הכל. גם במדעך מלך אל תקלל, ובחדרי משכבך אל תקלל עשיר, כי עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר.